טוב, אז א' נתחיל כנראה בהישג הכי גדול של נתניהו בכל מה שקשור לשריונים. זה הישג גדול של נתניהו, אבל גם הישג גדול... 8. 8 ו3 בעשירייה הראשונה, שזה מאוד דרמטי, שנתניהו הובחר את החמישייה הראשונה, זה משהו שהוא... לא היה. לא היה. תחשוב על כמות השרים הבכירים שיאבקו על המקומות בעשירייה השנייה. זה דרמטי, אני שומע בשטח יש רחש בחש, אבל זה גם הישג גדול לידידי בני ביטון שהוביל את המהלך הזה, שהיה ממובילי המהלך, כנראה זה צלח. יש גם איזה שריון אחד לחיים כץ. זה בדיוק. אתה קורא מחשבות, אני אומר לך. אני קורא אותך, נו. הסיפור, אם זה יהיה, שחיים כץ, עם כל הטרללת וכל מה שהוא עשה פה מאחורי הקלעים, שהוא יקבל את השריון, למרות שהבוקר הוא אמר, אני סומך על ראש הממשלה שיבחר נכון. אז אם ראש הממשלה בוחר נכון וחיים כץ מקבל שריון, אתה יודע מה, חמיצות זה המילה הצנועה, העצובה. יש לך מושג אבל מי אותם 8 או 7 שעומדים להגיע? יש, אתה יודע, מערבולת השמות וטרללת השמות. תן לי 2 שמות, 3 שמות. דובי פרנסס. מהקרישים. מהקרישים. בדיוק. תשמע, זה שם מעניין. שם שעסקתי בו בבוקר, ואז גיליתי דברים שמאחורי הקלעים. אני ממליץ לנתניהו, אם זה השם, לא. כיועץ, אני אומר לו לא. מי כן שמעת שהוא כן? כמה מחברינו בערוץ 14. כן, טוב. מגישות. לא אני. לא, אתה או לא. לא אני. אבל אני לא רוצה להתעסק בשמות, כי אני אומר לך שלנתניהו יש אתגר לבחור את השמות, כי כמה מהשמות צריכים לעשות פה מהפכים גדולים. בוא נעבור לשאר המפלגות. שאר המפלגות. הישג משמעותי ממשיך להיות יציבות של, ב3 סקרים של אייזנקוט, שעובד בשטח ומייצב את עצמו כמישהו שמביא קולות מהפריפריה. אפשר לומר שהוא בעצם האופציה השנייה, בנט, סיפור בנט ירד מהפרק, אפשר להגיד את זה? סיפור בנט ירד מהפרק לפני חודש שבנט אמר בעצמו, אני לא מוביל את הגוש. הודע בזה שהוא לא מוביל את הגוש, והוא הצטרף לגוש. הוא מודה פעם ראשונה לפני שבועיים ובימים האחרונים, ובשיחות עומק הוא אומר, אני לא יוביל את הגוש. אני אצטרף לגוש, אני אהיה ממובילי, אבל לא מוביל. אז יאיר מצטרף לבנט, בנט מצטרף לאייזנקוט, ובעצם... אבל מה ההישג הגדול של בנט, הישג, אתה יודע, במסגרות נכון היום, הישג שהכרסום, הקניבליזם בגוש הזה נעצר. על 15. 15, 16, הוא יהיה מאוד מאוד שמח אם זה ייעצר שם. כי ברגע שזה ימשיך להידרדר, המצב שלו יהיה מאוד מאוד קשה. ואייזנקוט עולה ועולה. ואייזנקוט עולה, אבל האייזנקוט עולה לא בפיקים, מה שהיינו רגילים, שגנץ, הרי גנץ עבר כבר את הליכוד בחלק מהסקרים, נכון. לא בסקרים פה. לא בסקרים פה, אבל ב3 סקרים משמעותיים, עם סקרי עומק, גנץ, אייזנקוט עובר את הליכוד במנדט, מנדט וחצי, אבל החשיבות של העלייה שלו, שהיא עלייה מתונה ועקבית, והסוקרים יודעים להגיד, ברגע שזה עקבי, שבוע אחרי שבוע, אחרי שבוע, כבר יודעים גם איפה החוזקות שלו. אפרופו דימונה, יש היום ועידת הנגב בדימונה, שמוביל משרד נגב גליל, בני ביטון מערך את ראש ממשלת ישראל, נתניהו ושרה היו שם הבוקר, זה הישג משמעותי גם לבני, ויהיה הישג משמעותי לנתניהו, שמגיע לדימונה לאחר ששבוע שעבר, היה חוג בית של אייזנקוט, וחששו שלא יהיה מלא. והיה. היה מלא מפה לפה, וזה מאוד, דימונה עיר ליכודית, ידוע. זה משהו משמעותי. שמחי וגנץ, שחשבנו שהם יהיו איזו הפתעה, לא עובד. זה אפילו לא מגרד. וגם טרופר רגע, עוד משפט על טרופר ויועז הנדל, הם טוענים בשיחות עומק שלהם, שעדיין לא תפסו את החיבור הזה, ועוד הם יפתיעו, והם יגיעו למעבר לאחוז החסימה.